למדוד מה אנחנו עושים. אחד הדברים החשובים שאתם יוצאים לאיזושהי משימה, תגדירו לכם מדדים ברורים. תדעו מה אתם הולכים לחפש. אם למשל רונית תרצה להגדיל את המחירות של התכשיטים המדהימים שלה, ותגיד, אוקיי, אני רוצה להגדיל את המחירות, יהיה לה קשה להגדיל את המחירות שלה. אם רונית תגדיר, אוקיי, אני רוצה להגדיל את המחירות שלי ב-15% עד הראשון 2013, יהיה לה הרבה יותר קל לדעת מה היא הולכת לעשות. ככל שהיעד שלכם והמטרה יהיו ספציפיים יותר, כך יהיה לכם קל יותר להגדיר את המשימות, לדעת מה אתם הולכים לעשות. דבר נוסף זה סנכרנו את המשאבים שלכם, תתאמו. הרבה אנשים באים, לוקחים את היומן, יש פרויקט חדש, פותחים את היומן, מסמנים, וואלה, מפה עד לפה, זה מה שאני עושה. אבל אתם בעצם שוכחים את מה שאתם עושים בשוטף. מה עם הפעילות המשרדית השוטפת שלכם? לבצע פרויקט זה כמו לנסוע בכביש. כולם יודעים שמחיפה לתל אביב בכביש פתוח לוקח שעה, כביש עמוס לוקח לכם שעה וחצי. אותו דבר בביצוע של פרויקט. אתם לוחצים על הגז, יש לכם מכוניות בדרך, המכוניות האלה זה הדברים הקטנים שאתם עושים בשוטף. קחו אותם בחשבון. הדבר השלישי והחשוב זה ביצוע. ביצוע. ושתצליחו היום לבצע את הפרויקטים הרחוקים שלכם, תתחילו לבצע אותם בדברים קטנטנים החל מהיום, ממחר. כי יש לכם הרבה דברים שזקוקים לביצוע, אבל יש לכם עוד 8 חודשים להתחיל את זה, אל תחכו 8 חודשים. יש דברים שצריכים להיערכות, תתחילו להיערך להם כבר מעכשיו. לסיכום, סנכרנו את המשאבים שלכם, תיצרו לכם יעדים ומדדים ברורים לחלוטין שתדעו מה אתם עושים, והכי חשוב, תבצעו אותם. זה הטיפ שלי.